איפה אתם? איפה אתם, אנשים? מה קורה? מה שלומכם? כאן תומר חנריכן, למטה בונים בית. היום אנחנו הולכים לדבר על צלונים. צלון C, C פלוס, Z, מה זה אומר בכלל? מה ההבדל בין הצלונים? מתי לוקחים את C, מתי לוקחים C, מתי לוקחים Z, מתי לוקחים C פלוס? טוב, היום תלמדו את זה. אז לי היה כיף, וסחבק מעביר לכם את כל מה שהוא לומד בשטח, ישירות אליכם לסלון, אז תהנו, אם עדיין לא נרשמתם בערוץ, פעמון, כדי לקבל את הסרטונים היומיים שלנו. אז נפגשתי עם חברת טווינה, עם טל מחברת טווינה, יצרן צלונים ותריסים מאזור המרכז, יצרן שמוכר לקבלני אלומיניום, הוא לא מוכר ישירות לנו, ללקוחות קצה, הוא מוכר ישירות לקבלנים, וזהו, אחלה יצרן, אחלה בחור, ואנחנו נלמד היום, וזה חלק א', יהיה חלק ב' מחר. אז חברים, מה נשאר לי להגיד לכם? תהנו ותצליחו. ביי. אהלן, טל. מה קורה? מה שלומך? זה טל, גם לחברת טווינה. טוב, מה העניינים? בסדר גמור. כיף להיות פה. כיף לי לארח אתכם. כן. כפי שאתם רואים, אנחנו פה בחברת טווינה, מייצרים צלונים ותריסים, פעל גדול, חברה משפחתית, נכון טל? באמת. מגניב, אתם מוכרים ישירות לקבלני אלומיניום. נכון. לא לצרכן הפרטי, בוא נעשה סדר. אנחנו פה בסיור מקצועי לגמרי. לגמרי. יאללה, קדימה. בוא נראה ככה. שוק הצלונים קודם כל מאוד התפתח בשנים האחרונות. אמת. ריסי אור, במיוחד צלונים. בוא נעשה קצת סדר, איזה סוגי צלונים אתם מייצרים היום בשוק הפרטי? מה קיים היום? יש C, יש Z. יש היום שתי צלונים עיקריים שרצים בשוק. שלב Z ושלב C. אוקיי, מה ההבדל בין C ל-Z? אנחנו נכנסנו לשוק בערך לפני 5.5 שנים. אבל המפעל קיים עוד הרבה זמן. המפעל קיים 20 שנה ומעלה. מתמחה בייצור של תריסי אור וצלונים. ואני אראה לכם פה עכשיו את הצלונים. אוקיי. זה הצלון הראשון שהוא מקביל למה שכולם קוראים בתור צלון Z. צלון Z מתאפיין בעיקר בהחשכה מקסימלית לחלל הבית. לעומת שאר הצלונים שקיימים, שנותנים קצת החשכה פחות אידיאלית. חיסרון אחד שלו זה שהוא א', יותר יקר, שתמיד כסף מדבר אלינו, וחיסרון שני הוא שהצידוד שהפתיחה היא נעשית עד לרמה כזאת, אוקיי. והשלב לא יודע להסתפסב לשני הכיוונים. זאת אומרת, זה 90 מעלות. נכון. אוקיי. קיים עוד סוג, אנחנו מייצרים סך הכל שלושה סוגים. קיים עוד סוג אצלנו שהוא שלב C, מה שכולנו בעצם מכירים בצורה ויזואלית, מה שכולם... זה מה שראינו עכשיו, זה Z, נכון? שלב Z של טווינה. שמה ההפרש שלו, מה ההבדלים בין Z ל-C? עוד פעם תסביר, למי שלא מבין. בצורה. כאילו למה זה נקרא Z ולמה זה נקרא C? בגלל הצורה? בגלל הצורה. אבל אין לו יתרונות מסוימים על C או ההפך. יש לו קצת יותר החשכה. אוקיי, הוא יותר קשיח. יותר החשכה, הוא נותן קצת יותר חושך לבית. אין החשכה מוחלטת, יש החשכה מקסימלית בצלון. אוקיי, אז הוא בעצם נותן לנו החשכה מקסימלית, אבל לא מוחלטת. צלון נוסף שאנחנו מייצרים זה צלון שלב C. אוקיי. שהוא בעצם הצלון הכי מוכר שאנחנו מכירים. ברגע שאומרים לנו צלון, זה הדבר הראשון שאנחנו מדמיינים בראש. הוא מאופיין כשלב C בגלל הצורה שלו, שדומה מאוד לאות C. הוא כן יודע להספסב לשני הצדדים, כמו שאתם רואים. כן. וכמובן שבכל שלב אני גם יכול לקבוע את הספסוף שלו, אוקיי? כל הספסוף נעשה בעצם על ידי שלט, שיש לי פה גלגלת ואני ממש שולט בעדינות בפתיחה ובסגירה של השלבים. אצלנו בצלון ניתן להבדיל בינו לבין הצלונים האחרים, זה בזכות השוליים הרחבים שיש לו. השוליים האלה נותנים חוזק לשלב, אוקיי. ובעצם גורמים לו להיות עמיד יותר, אף על פי זה שהוא עשוי מפח אלומיניום מקופף.
מה המפתח המקסימלי שאפשר לשים צלון כזה? אפשר להתקין אותו עד 5 מטר. כמובן שבצלונים אנחנו צריכים לאפיין את הבית לפני זה, לראות אם הוא בית מועד לרוחות, לא לרוחות. הבנתי. לתת לו חיזוקים okay. בעצם. הרוחות פשוט, בסופו של דבר, זה לא טריס, זה נכון. לא אלומיניום משוך. הוא קצת יותר עדין, המוצר הזה יותר עדין. אז בעצם ברוחות אנחנו צריכים להגן אותו כמה שיותר טוב, כדי שהשלבים לא יתקפלו ויפגמו. לאורך זמן, שבאמת נהנה מהמוצר לאורך זמן. הבנתי. אז עכשיו ראינו C, נכון? נכון. יש לנו עוד C. נכון. השלב הבא שיש לנו זה פיתוח שלנו. זה שלב שהוא קרוי C+. הוא בעצם חיצונית נראה כמו השלב שראיתם מקודם, וכמו מה שאתם מכירים ויודעים, אבל יש לו מאפיין מאוד חשוב. יש לו רגל אחורית, שבעצם... מה זה רגל אחורית? בוא תראה לי. שבעצם מקנה לו... פה אנחנו רואים את הרגל האחורית, את הכיפוף שיש לו מאחורה. זה. נכון. כן. וברגע שיש לו את הרגל הזאת, אז היא נותנת לנו שני דברים מאוד מאוד משמעותיים בצלון, שזה א' חוזק, זה מחזק את השלב, ככל שיש לו יותר כיפופים, אז הוא הופך חזק יותר. ודבר שני, זה החשכה גדולה יותר, הוא בעצם מצמצם לי את ההפרש של המרווח אור בין השלבים במצב סגור. אוקיי. גם הצלון הזה יודע להסתפסף בשתי הכיוונים. אגב, הצלונים שלנו מגיעים ב-12 צבעי רעל שהם הכי רצים בשוק. החומר גלם נקנה מחברה הטובה בעולם שנקראת מטל קולור. איך נקראת? מטל קולור. אוקיי. חברה שוויצרית. מנועים, אנחנו שמים מנועים של סומפי, שלטים של סומפי, מתממשק לבית חכם. תכף אנחנו נראה את זה לגמרי. עכשיו, הקבלן אלומיניום מקבל ממך את הצלון יחד עם המנוע כבר, נכון? נכון. אוקיי. נכון. הוא לא מתעסק עם איזה מנוע להתאים לזה, לא, אתה מתאים אותם פה במפעל. הכל יוצא מפה, לפי מידות, מדויקות, לפי צבע מדויק. הבנתי, אוקיי. שהלקוח ביקש. אז ראינו, אז מה ההבדל בין ה-C הראשון ל-C השני שראינו עכשיו? מבחינת הסיבוב? אותו סיבוב. אוקיי. Okay. אותו סיבוב, רק יש לו רגל אחורית שהיא נותנת לו חוזק והחשכה יותר גדולה. הבנתי. בעצם ל-C+ יש רק יתרונות על השלב C. הבנתי. מה יותר יקר, ה-Z או ה-C, C+, מה קצת דילמה אחרת? ה-C ו-C+ הם שווי ערך פחות או יותר. אוקיי. Okay. ה-Z הוא יותר יקר בגלל האלמנטים שיש בצלון, אז הוא הופך להיות יקר okay. יותר. אוקיי. איפה אני שם את ה-Z במקומות שהם יותר רוחות, שמה? דווקא פחות עניין של רוחות, כמו עניין של בדרך כלל מאפיינים אותו לחדרי שינה יותר. אוקיי. שייתן לנו הפעלה מקסימלית. יותר החשכה. נכון. הבנתי, אוקיי. שזה צלונים? פה אנחנו רואים את 3 סוגי ההתקנה של הצלון. אוקיי. יש 3 סוגים, יש תנועה של מיתרים. כן. הצלון נעל מיתרים. יש לנו מסילה שהיא שקועה, שצריך להכנה מיוחדת במשקוף. ויש לנו מסילה שהיא על הקיר. מבחינת המלצה, אני הכי ממליץ על המסילה הזאת, שהיא יושבת על הקיר, okay. כי כמו שאנחנו יודעים, בטון לא תמיד משחק לטובתנו, ויש לפעמים הפרשים במידות. אוקיי. Okay. כך שאני ממליץ, כן, ללכת על המסילה הזאת, שאם יש קצת אופציה תיקונים... שמה היא, כאילו, היא על ה... המסילה היא על הקיר. על הקיר? כן. ברגע שיש לי את החריץ למסילה הזאת, אז אני בעצם נעול עמידה. אז יש לי הרבה פחות משחק, גם בתיקונים זה פחות פרקטי. איזה הכנה אני צריך לעשות מבחינת אובי קיר, לעשות מבחינת לבקש מהקבלן? הצלון צריך כיס של 15 סנטימטר בחלק העליון, בהתאם לגובה האיסוף שלו בגובה שלו. אוקיי. זאת אומרת, אני צריך פחות קיר 35 פה. כן. הבנתי. אוקיי. עכשיו, את הכל מייצר, אתה מייצר פה, נכון? נכון. מייצר, נכון, זה פח מקופף, נכון? פח אלומיניום מקופף. הבנתי, אוקיי. שבשונה, נגיד, לטריס אור שאנחנו רואים פה, שזה גם טריס אור של פיתוח שלכם, נכון? נכון. זה טריס אור ייחודי, שאנחנו קונים את השלבים, אנחנו קונים אותם או מאקסטל או מקליל, לא מכל יצרן אחר בעולם של אלומיניום שאנחנו יודעים שמייבאים היום הרבה לארץ. הכל תוצרת הארץ. אוקיי. מה שמיוחד אצלנו, שיש לנו חוליות שמקשרות בין השלבים, ויוצרות לי מפתח אור של 18.5 מילימטר בגובה, ובין 60 ל-70 סנטימטר ממוצע בין חוליה לחוליה. אוקיי. אם יש לי מפתח של מטר, מטר ו10 של טריס, אז אני יכול לקבל בעצם את כל המפתח פתוח. בלי בכלל... בלי חוליות באמצע. מדהים. איך זה נקרא הטריס אור הזה? טריס אור טווינה. טווינה. מעולה. שזה אני צריך לבקש מהקבלן בעצם, או אני לא קונה את זה ישירות ממך כלקוח. נכון.
הבנתי. מה שאפשר לראות פה זה דבר נוסף, זה ארגז אלומיניום לצלון. אוקיי. הוא עשוי אלומיניום משוק, לעומת כל שאר הארגזים שקיימים בשוק, שעשויים מפח מקופף. נכון. אפשר להגיע איתו למפתח של עד 6 מטר, בלי חיבורים באמצע. וואלה. והוא מאוד יציב ונותן צורה מאוד מאוד יפה לבית. אליפות.